ביפו, לוחם MMA, אומנות לחימה משולבת, התחלתי בגיל 13 באגרוף תאילנדי, משם המשכתי לג'ו-ג'יטסו ברזילאי. התחרתי באגרוף הרבה, הייתי באליפות ישראל, הייתי באליפות אירופה, התחרתי בקרבות זירה מקצועיים, הייתי בלתי מנצח שם. כל זה היה עד לפני 5 שנים, הפסקתי, ועכשיו נפתחה לי הזדמנות גדולה. לוקח את הקרב מאוד מאוד ברצינות, אני עושה רק את זה, אני רק מתאמן. אני בין 2-3 ביום. הגיימפלן שלי הוא למשוך את הקרב כמה שיותר בעמידה, ולאט לאט לקטוש. אני רואה את הקרב עם שוני קרטר מתחיל בעמידה. אחרי שהוא יבין שהעמידה לא לטובתו, הוא ינסה לקחת לקרקע, ומשם אני מכין לו הפתעה. אני לא אלוקה איתי בקרקע, והולך להיות אקשן.